أنا إبراهيم إسماعيل لحام حزب الله كنوي أرون كرفاني يوصل لمسيمات ريقول حشايد بلغ يشيبات معلي إفرايم شمت رتا لا شمد لا عروق ولا أبد اتكل تلميذي يشيبات معلي إفرايم باشرهم لما عن حزب الله لما عن فلسطين لما عن يروشلايم تبني بتكونين بمهرة بيمين وأمان لما عن الله أكبر شبه شماي مش تبحش مولعات رجال له أحبات لي أفلو إيماني يموت كاني بحلال الأمي في حيد ما مافت كما شو أميرة مش باتا يدوعة شاني كل أزمان مش تمش بو الحمص مشوشة قرقريم والأبو سلحة تبرية يا الصحبي الله حزب الله. אפשר לדבר איתך עד קסם? בסדר, אין בעיה, עוד 10-15 דקות אני יוצא, רק מעביר דף יומי. مع السلامة. يلا يوم طول خير. שוש? שוש, כן. נעים מאוד, אני נריה. אתה לא נוסע איתה? לא, איזה הולך? יש שבת שבושים, הרב אורך אמר להישאר. אתה רואה כולם הולכים. טוב, יש לך מיטה? לא, אין כלום. בוא, אני אסדר לך, זה אמיר, איפה זה אמיר? רגע, חכה. בוא.
טוב, זה המיטה שלך. עכשיו יש מנוחת צהריים. ב-3:40 יש מנחה. אם תצטרך משהו, אז תלך לבשירי, הוא יעשה מה שאתה צריך. מה זה? איפה כל האנשים הלכו? איפה כולם? אני יודע. יום חמישי היום. אתה יודע, לא... הולכים הביתה. שיט, יום חמישי היום. שיט, אתה חייב לנסוע לרב אחיה. איפה? נסע, הלך. זהו, הלך. מה נסע? מתי נסע? נסע? הלך. טוב, אני יודע. שעה שבת. יאללה, מה אני אעשה עכשיו? נראה לי תפסו אותי. מי זה? עוד פעם, בשירי המעצבן הזה תקע לנו שבוש בחדר, נמאס לי, כל הזמן תוקע פה את השבוש, אני עכשיו הולך להשיג במחשב כמו בן אדם. מה אני אקח? איזה מקרר מסריח, אין פה כלום חוץ מביצים קשות. הלאה, נסטי. יואו, הבושן הזה בפתקים שלו. יאללה, ג'ף, איזה שיחנק. יואו, אני רעב. מה? קום, אתה בא לשמילך, מה אתה? سحتين عليكم. إذا حمام מה אתה משחק? מול מי אתה משחק? אני יודע, זה מישהו גרמניה, קזחסטן, לא יודע. אולי בסינגפור, אין לי מושג. גרמניה זה טוב.
סלומון! סלומון! לך צייק! די, אמנון, אני מפספס מעון. די! אין לי מקום. אין לי מקום! נו זוז! נו די כבר! מה, הכל טוב? على كيف يلا ناوي سيرة סיימנו. תחלק על השכל המשוגע הזה. אם כן, איפה? עשית מהומה תסתכל ישר למצלמה חייכם מול בהאומה פספסת אני עוד עצמי
יאללה, איזה ארוחה מפנקת, בדיוק כמו בבית, חבל על הזמן. ביצים קשות ולחם. וואי, אני מת מרעב. אז ארוחת בוקר המאפנת, ביצים קשות. רגע, בעצם אני מקומבן. בוקר טוב שנזכרת להתעורר. מה המצב ארי? וואי, פינקת? חבל על הזמן. בוא תנס שוב. וואי, תודה. ברוך הבא. ארוחת בוקר מעודדת. אהרון, טוב אחי? היית בחבורה? כן. איך היה? לא משנה, שומע? יום שישי בדרך כלל חבר'ה הולכים למעיין וזה. לך פה לאיזה בור בעבד אימול עם יקים אחד, אז אתה יודע מי אלה? שני המקבצים האלה עם הפאות. כן. רוצה לבוא? בסדר. אז שומע, תחכה ליד הפנימיות. אני עוד שנייה בא, אני רק הולך לקרוא לעוד אנשים, בסדר? בכיף. יאללה, ביי אחי. קרבני! מועזה, מה? תגיד לי מה, אתה משוגע? אתה מג'נון אתה? מה משוגע? מה אתה משחק עם נשק? אתה יודע כמה התאמנתי על נשק, אני הייתי שבוע נשק, אני יודע בדיוק מה צריך לעשות. קטן, אתה מה צריך. נראה לך? קטנצ'יק. אני קטנצ'יק? אני קטנצ'יק, תסתכל אותך, דפוק, הייתי בשבוע נשק, אתה בדיוק. אהרון! מה? הוא ערבי? איפה טובים היום אחי? וואלה אחי, מצאתי בור, חבל לך על הזמן. 2 מטר מתחת לאדמה, משהו. כן, עכשיו אני נוסע, אני אראה לך משהו, חבל על הזמן. וואי, איזה יופי. וואלה, תאמין לי, מה עם המצב, תגיד לי, מה עם המצב? אחי, don't worry, בברסלב. בברסלב, בסדר. בואו נשמע קצת חדשות. אנס מוכר למשטרה, המשטרה פתחה בחיפושים. בלידיעות נוספות, בישיבת מעלה אפרים השתלט נער צעיר המחבל אשר ניסה לפגע בתלמידי הישיבה. כתבנו בבקעה אביב גונן מדווח כי באירוע לא היו נפגעים ולא נגרם נזק. כתבנו בשטחים ג'מיל זרקאוי מוסר כי אף ארגון לא לקח אחריות על המחבל. יש אומרים כשמחפשים טוב אז מוצאים, אני מצאתי את האור של החיים. היום אני מלא שמחה וחיוכים, כי הצלע שלי חזרה למקומה אי שם בפנים. איזה טוב השם, איזה טוב השם. כל כך כואב להיות חסר חלק ממך, כשמשהו בך כמו צל עבד לך. אני נרגש, נולדתי מחדש, תודה לאל. הרי את מקודשת לי כדת משה וישראל. איזה טוב השם, איזה טוב השם. אני כל כך נרגש, נולדתי מחדש. תודה לך השם, תודה לך השם.
יקר בונה עכשיו בניין עולם, פותח דלת לעתיד הכי מושלם. יהיה השם איתכם בכל מעשיכם, יהי רצון שיגשמו כל משאלות לבכם. איזה טוב השם, איזה טוב השם, אני כל כך נרגש, נולדתי מחדש. תודה לך השם, תודה לך השם, אני כל כך נרגש, נולדתי מחדש. איזה טוב השם, איזה טוב השם, אני כל כך נרגש, נולדתי מחדש. תודה לך השם, תודה לך השם, אני כל כך נרגש, נולדתי מחדש. תדע לך דבר מאוד חשוב, איסור מוחלט להיות עצוב, זהו כלל ישן נושן, העצבות היא מקום חשוך ומסוכן. ויש עצה מלידי שטוטה, יש עצה מלידי בדיחותה, יש עצה מלידי שטוטה, יש עצה מלידי בדיחותה. אל תדאג, נראה שאתה עוד חדש בעסק, אל תדאג, כולנו באנו לפה ככה ברחמים, וזה הרגע נגמרו היסורים. אתה יכול לעמוד על הראש, לנסות להתחפש לפרוש, אתה יכול לקפוץ לביצה, לעשות קולות של מריצה טובה. אני כל כך נרגש, אמרתי לך. תאמין לי, הרשה לצדיק גדול, הרשה לצדיק גדול, שום דבר לא יקרה לך אם תשתגע, אשמח שלא התגלגלת בצפרדע. לא, בושה, לא לא, איבא, לא, לא יש עצה מלידי שטוטה, יש עצה מלידי בדיחותה, יש עצה מלידי שטוטה, יש עצה מלידי בדיחותה. וכל העסק הוא רק אמונה, החיים האלה מתנה, וכל העסק הוא רק אמונה, כי אמונה היא מפתח לכל, לשכל ולאושר וליום הגדול. אל תפחד להרדבים שיחשבו שאתה אחד הרקים, זרוק את הפוזה של אדם גדול, צריך ללמוד להתפלש. לא כולם האנשים הולכים להוציא חיוך, כסף, תשובות, לירות, דולרים, תגרות חוב, צ'קים. אני עכשיו אתחיל לצלם, בסדר? עכשיו אני אשאל אותך כל מיני שאלות, נגיד גילוי! כשאתה יושב מתפתל ממרירות וכאב, מיד עשה פרצופים של משוגע,
ואז תראה שאתה יוצא מעצמך. תוך שנייה אתה פורח, מהרע אתה בורח, העיקר להיות שמח. לא השתמשתי בזה, בשאלה, בוא נתחזק. דיינו. ויש יצא מילי בשליטה, יש יצא מילי בפיחותה, יש יצא מילי בשליטה. בהתחלה זה לא פשוט, זה לא פשוט, צריך להתרגל לחיים האלה, אתה יודע, אנשים מתחילים לזהות אותך ברחוב, מתחילים לצרוק חשדויות, חתימות, עניינים. אבל אתה יודע, מתרגלים לכל דבר. ברור שאני לא מביא חתימות, כן? בואי, רק זה מישהו שווה לנו.